منيح؟ ايه مالك هون؟ انت مالك هون؟ ها؟ مالك هون؟ انت مالك هون؟ انا؟ وقتي فوق يا مصاري وقتي قال تغيم على يد بتزاير تزاير سيدر تزاير תיזהר, שמעת? מה אתה מחפש פה בצילומים? זה העדר שלך? זה העדר שלך, נכון? נו. אתה צריך לצלם, מה קרה? מה? הייתי יכול לראות בך גם, להרוג אותך, אז מה? שמה אתה מצלם? אה? I tell you before, I didn't speak Hebrew. Speak with English, I can stand. מאיפה למדת אנגלית? I can stand. מאיפה הטובה שלך? מאיפה אתה יודע כל כך טוב אנגלית? מנוין יודע אנגליש, נכון? אבל תדאג, בסדר. כל קל בעיג'י יומו, ותיזהר במילים שלך. דיר בלק בלקלם. איווה? דיר בלק. שוי אסמק. שוי אסמק.